האיש והעץ. כתבה ריקי זקן. ביקש העץ מהאיש, אל תהיה אליי אדיש. רשרש בעלים ואמר, תבוא לבקר גם מחר, כי מחר אהיה אחרת, אולי מחר תבוא הקשת. תבוא לבקר גם מחר, ואם תבוא הקשת המפוארת, נביט ביחד בשקט, נחליף צבעים בין מילים. ביקש העץ מהאיש לשמוח כמו עץ, והאיש הסמיק ולא הבין מה העץ מבקש, כיצד יוכל לדעת לשמוח כמו עץ. ראה איך העץ עומד בגבורה, בכל חמסים ושערה, בשעת פריחה ונשירה. עברו על העץ ימים אפלים, ללא שמש, והיו ימי סופה. הרוח התעקשה להישאר, ולא הגיע לבקר אף חבר. העץ התמיר הביט על כל העיר, ישנה ומתעוררת ומחליפה שיר. הציץ העץ מהחלון על האיש וביקש, אל תהיה אליי אדיש, כי בבוא היום תראה בתפרחתי הפורחת, כאשר השמש בורחת וציפור ניגשת ובונה קן בצמרת, בבוקר מזמרת. אל תהיה אדיש, תוכל להיות ראשון מכולם שישמע שירת ציפור המבשרת אביב אל העולם. אל תהיה אדיש וקר, כל חורף בסוף נגמר, תבוא לבקר גם מחר, כי מחר אהיה אחרת, אולי מחר תבוא הקשת. עיר בגשם. כתבה ריקי זקן. גשם בלב העיר, ידי טוב אשר הגיע לשיר, כל מטריה רוקדת לטיפותיו. גשם בלב העיר הגיע לנגן לעץ זקן. העץ מתרגש כמו ילד קטן, כאשר היורה מטפטף לו בזמן. העץ אומר לגשם מחוייך, ראה כמה אני עץ שמח, כאשר אתה בא להתארח. עץ זקן מתרגש כמו ילד קטן, כאשר היורה מטפטף לו בגן. והגשם מתנפח מתחזק, טיפות של עושר בא לחלק. גשם בלב העיר, ניחוח חדש באוויר, על עלים שינו צבעם. עץ, האם אתה מחבב את המראה החדש שלך? בעיניי הוא מלבב, עוד מעט תלבלב מכל הלב. כי גם אני יצאתי אל העיר, אל העץ, אל הגשם הבא לשיר, ואני עומד בגשם בלב העיר, אומר ראו כמה אני ילד שמח, כאשר הגשם בא להתארח, והגשם על השכם תופח, מתחזק
ומתנפח. בלב העיר רק גשם ומעט עוברי אורח ממהרים, קרירים. בלב העיר מתחדשים הממטרים, שוטפים ומנקים, בזמן שכולם בבית מסתגרים. אומרים גשם, ראה כמה אני אדם שמח, כאשר אתה בא להתארח. עצינה בגינה, כתבה ריקי זקן. ירדה עצינה אל הגינה, יפה ועדינה, ספסלים לחים מגשם, ספסלים בודדים מביטים על הדשא, אשר טיפות גשם מנצנצות בחדוותו הירוקה. ספסלים שותקים בגינה ריקה. ירדה הצינה אל הגינה ומעט החשיכה את הספסלים, והעננים למעלה גדולים, הסתתרו הכלבים וחתולים. כי הגשם בגינה, כי ירדה הצינה, בטיפותיה מנגינה. סיימה הנמלה את המלה, נחלה החרוצה במחילה, חילזון וצב שרים לה, מנעימים את זמנה, כי ירדה הצינה אל הגינה. את הקרוסלה מסובבת רק רוח, ומן העץ נושרים מצטרובל וגם תפוח. וילד מביט וחושב לעצמו, מתי תבוא שמש לחמם את חותמו? טיפות גשם מכות על חלון, ברק ורעם לא נותנים לישון. טיפות גשם מסתירות את הגינה. וילד מזמין את כולם לחגוג את העונה. אדון חורף, כתבה ריקי זקן. אדון חורף יצא לחפש את גברת שמש, ואצלו סוער וקר, שלג על ההר. עץ עירום ניגש אמר, חורף טוב, עשני מאושר, לחפש את החמה, העץ זקוק לנחמה. יצא אדון חורף לדרכו, מעליו ענן אפור, מפלצים דרכם בקור. יצא אדון חורף, קודר ובטוח, בצעדים כבדים, נגד הרוח. לחפש את גברת שמש הרותחת, ולהזמינה להיות אורחת, ליומיים או שלושה, שתביא הנה את חומה, כי העץ זקוק לנחמה. אדון חורף נסער, הגיע למדבר, פגש את גברת שמש מאחורי הער, סיפר שצריך אותה, שתפשיר יום קר. אמר,
בואי היום ולא מחר. בואי ליומיים או שלושה, והעץ יהיה מאושר. בואי החמה החמימה, זקוק העץ לנחמה. אדון חורף וגברת שמש מתחבקים, קשת בענן בשמיים מציירים, ועל הקשת דוארים להביא מעט חום אל ארץ קרה ולשוב בחזרה. ימי הקור, כתבה ריקי זקן. נמס השלג עץ החור ויצאה ציפור, העת לצאת ולעדור, לנטוע עץ, כי תמו ימי הקור. שקדיה יצאה לרקוד בשמלה ורודה ולחיים ורודות, יצאה שקדיה לרקוד בשדות. והשדות שקטים, אל היער צועדים, הנוטעים. השדות שקטים עדיין, רק קרן שמש, באה אליו, האדמה, לחדור, לנשק לניצן, לעוררו, כי תמו ימי הקור. עומד עץ אחד ביער אשר איננו אפשיר, עץ אחד מושלג עומד כפו ללא מילים. הוא מחכה לה באהבה, לשמש הטובה, לשמש החביבה. שיגע בו החום, שידלק בו האור, שיהיה סבלן וגיבור, כי תמו ימי הקור. שר הציפור לעץ ביער, לעץ אשר איננו אפשיר. אל תדאג חברי, גם לך יהיה פרי, אבוא לטעום ואתה תענה משירי. יום מיוחד, כתבה ריקי זקן. הייתי בחושך ולחצתי לו יד, אמרתי שלום, נעים מאוד, איש נחמד. הוא קרא, הנה בא, יום מיוחד. הייתי בחושך, מטפס על קירות, משחק עם צלליות, והחושך מדגדג בבעונות. והוא מנסה להפחיד, אבל הוא מצחיק. היי חבר, הוא אומר, הנה עולה, יום אחר. הייתי בחושך וראיתי איך נולד אור ראשון, איך נרדם לו כוכב אחרון. והחושך איש נחמד, הוא קורא, הנה בא, יום מיוחד.
תודה.